שלום, שמי אתי כהן, אני מנחת הורים לגיל הרך. אני אחזור קצת אחורה ואני אגלה לכם שאני בכלל למדתי הוראה, ונורא רציתי להיות מורה, ואז הגעתי למשרד החינוך והבנתי שזה לא בדיוק כמו שזה נראה. לא אהבתי לא להיות תלמידה במשרד החינוך ולא להיות מורה במשרד החינוך, ופתחתי גן פרטי בפרדס חנה. הגן שלי פועל כבר 20 שנה, גן לגיל הרך, שאחד הצרכים שעלו מהמפגש שלי עם ההורים זה בעצם כל מיני שאלות שההורים שאלו, איך עושים ככה, מה קורה ככה, למה הוא ככה, איך הוא ככה, ואז הבנתי שלענות על רגל אחת בדלת שמביאים את הילד או לוקחים את הילד זה לא נכון, לא לי, לא להורים ובטח לא לילד. עם השנים, כל השנים למדתי, ובשש שנים האחרונות למדתי את הגישה של אריסה גינת, שהתחברתי אליה מאוד מהמקום של ההקשבה. אחד הדברים של אריסה גינת אומרת, זה בעצם שהילד מגיל 0, מהרגע שהוא נולד, התנועות שהוא עושה, הקולות שהוא עושה, אם נלמד אותם ונבין אותם, אנחנו נדע בדיוק מה הילד שלנו רוצה, והחוכמה היא גם להגיד לו מה אני מבינה, ומה אני יודעת מהקולות שלו, ומה אני בעצם חושבת שעכשיו הוא רוצה. ברגע שילד מבין שאני מבינה אותו, אני מגדלת ילד הרבה יותר רגוע והרבה יותר שקט. אחד הדברים שבעצם אני עושה בגן זה לומדת את הילדים. אם עכשיו נכנס ילד חדש, אז אחד הדברים שאני אומרת לאמא, אני אומרת לה, אל תדאגי, אנחנו נלמד אחד את השני. אני פשוט לומדת להקשיב לצרכים שלו, לראות אותו, להיות שם. מה שאני עושה מעבר לשעות הגן זה בעצם פוגשת משפחות ופוגשת הורים עם כל מיני קשיים בבית סביב, אני בדרך כלל מגיעה סביב נושא הגמילה וסביב שנת לילה שהיא לא רציפה, שאחד הדברים המדהימים שגיליתי בתוך הגמילה ושנת הלילה שהם מאוד קשורים לכל מה שקורה עם הילד במשך היום. זאת אומרת שאם יש רגרסיה בגמילה, יש שם משהו שקרה עם הילד, שהשתנה בילד, השתנה בסדר יום שלו, השתנה הסבתא נסעה, הדודה ילדה, משהו קרה שם שזה משפיע על הילד. ברגע שנטפל במשהו שקרה שם, אנחנו בעצם יכולים לפתור 70-80% מהבעיה של הרגרסיה בגמילה. אותו דבר גם מבחינת שנת לילה. ילד שלא ישן לילה שלם, יש שם חוסר כלשהו ביום. יש שם אי דיוק בזמן שהוא הולך לישון, בהקשבה לצרכים שלו. ברגע שנדייק את הדברים לפני השינה ובמשך היום, אנחנו בעצם נפגש ילד שישן לילה שלם. אני יכולה לספר לכם על ילד שהיה מתעורר, היה לי פגישה עם האמא, והיא אמרה שילד מתעורר 2-3 בלילה. וכל לילה הוא בא אליהם, והוא לא מוכן לחזור למיטה שלו. ובעצם שעשינו שם תהליך ושיחה מעמיקה על מה קורה לו במשך היום, מה יש שם במשך היום, אז זה נולד שם האח חדש. והאמא הייתה מאוד עסוקה עם האח החדש, והיה לה פחות זמן לתת לילד, ובעצם הילד לקח את הזמן הזה בלילה. ברגע שהאמא נתנה לו את הזמן שהוא היה צריך במשך היום, ושיקפה לו שהיא עכשיו רק איתו, ושעכשיו היא נותנת לו את הזמן שלו, הילד הבין שרואים אותו. הילד התחיל לישון לילות רצופים. יש המון דברים שמשפיעים על כל ההתנהלות של הילדים. אותו דבר בנושא גמילה. הגיעה אל הילדה לגן, מה שנקרא ההורים בגן אצלי זכו, כי אני כמובן גם עובדת איתה, והאמא אמרה לי ששוב יש רגרסיה. ואז התחלנו לחפש מה חדש, מה קרה, מה השתנה, מה יכול לגרום שוב לרגרסיה. והאמא אמרה לי שום דבר חדש, לא קרה כלום. ואז היא נזכרה שהדודה, כאילו הדודה של הילדה, ילדה. זאת אומרת שיש לה אחיינית חדשה. אז אמרתי אוקיי, אז היא אמרת לי כן, היא מאוד קשורה אליה, ובעצם זה לקח את המקום של הילדה מבחינת הילדה שיש שם תינוקת חדשה, אפילו שזה לא האחות האישית שלה, וגם שם עשינו תהליך, וברגע שעושים תהליך על מה שמפריע בגמילה, אז בעצם גם הגמילה מסתדרת מעצמה, לא צריך לעבוד שם קשה. אני אראה לכם שני קישורים, שני דברים שרציתי להראות לכם, לא התבלבלתי, כמעט עזבתי אתכם, רגע, שר זה הירוק, זה לא האדום של הליב. אז גם אני רוצה להראות לכם משהו שכתבה בחורה שאני מלווה אותה, קצת ארוך אבל שווה,
לך ישר לעניין. זה התחיל לפני 3 שנים וקצת, שהודיה נולדה, ואמרתי לעצמי, מהילדה הזאת אני לא עושה טעויות. הרמתי טלפון לאתי, והתחלנו ליווי הקשבה לגבי שינה, אוכל וכו'. וקיבלתי ילדה מתוקה ורגועה, שמקבלת את הצרכים שלה בזמן ובדיוק. זאת היא בעצם אימא, שלימדתי אותה לקרוא את השפה של הבת שלה, את מה שהבת שלה אומרת. כעבור 1 ו10 חודשים, הפושעת הקטנה החליטה שזהו, אין חיתולים יותר. אתי, מה עושים? אני לא מוכנה. וכמובן שאתי הרגיעה, את לא מוכנה, אבל היא כן. והתחלנו תהליך גמילה. תהליך גמילה שאנחנו עושים הוא תהליך גמילה בשלבים. אנחנו לא מורידים חיתול וגמרנו, אלא אנחנו נותנים לילד את המקום ללמוד את הגוף שלו. לפני חודש הילדה התחילה להגיד שרוצה לישון בלי חיתול, ואני סירבתי מהפחד של הבלגן וההחלפות, וכמובן אתי, מה עושים? היא קטנה ואין לי כוח, שוב אתי מרגיעה ונותנת הנחיות. לפני כמה ימים החליטה שזהו, החיתול יבש והיא לא צריכה יותר חיתול. פחדתי, שקשקתי, דיברתי עם אתי והסכמתי. וזהו, היא קמה יבשה. תודה למנטורית מספר 1 שלי, אתי כהן. אז בעצם את התהליך עשיתי איתה עם הילדה השנייה שנולדה לה, ומבחינתה זה היה בהבדל אחר מהילדה הראשונה, ושוב יש כאן אימא שבעצם הייתי אצלהם בתהליך גמילה, וכשאני עושה תהליך אני בעצם גם אחרי זה בודקת מה נשמע ואיך מתקדם. אז האמא כתבה, פחדתי לעדכן כדי לא לפתוח פה, בינתיים הולך ממש טוב, נראה כאילו היא קלטה את הקטע. כשהיא קלטה את הקטע זה אומר שהיא קלטה את הקטע להקשיב לגוף שלה. המטרה היא שהגמילה תהיה גמילה עצמאית, שהילד לוקח אחריות על הגמילה, ולא שאנחנו מזכירים לו ללכת לשירותים. יודעת ללכת לבד או להגיד שיש לה להתפנות. בגן נדיר שהיא מפספסת, שבעצם אחת הבעיות הגדולות הייתה שהיא הייתה חוזרת עם 5-6 פספוסים ממשך היום בגן. בלילה אנחנו לוקחים אותה באמצע הלילה לעשות פיפי, לפעמים מפספסת ולפעמים כמה יבשה. על הלילה המשכנו לעבוד, אבל ביום היה שיפור ממש משמעותי והתנהלות אחרת בכלל לגן. הילדה גם התחילה להיות הרבה יותר שמחה בגן, היה לה הרבה יותר טוב בגן. אחרי שעשינו את השיחה עם ההורים, הם גם העבירו את השיחה בעצם לגן, לגננת, נהייתה שפה אחידה בין הבית לבין הגן, ופתאום ראו את הילדה, לא רק ראו את זה שהיא מפספסת פיפי כל היום, שזה מאוד משמעותי אצל ילדים, כי הרבה פעמים ברגרסיות, אז יש שם, אנחנו בעצם כל היום מתעסקים בפיפי, וזה נשאר שכל מה שיש לילד בחיים שלו, זה אם הוא עושה פיפי בשירותים, או עושה פיפי במכנסיים. ולפעמים שמשחררים את זה רגע, זה מאזן את הכל ומחבר את הכל. אז זהו, אז באמת אחד הדברים שאני אוהבת לראות, זה את הנפילת הסימונים אצל ההורים, ואת החיוך שזה מביא להם, ואת הרוגע שהם יכולים לעבוד עם הילד שלהם ממקום בטוח. רגע, היה לי עוד משהו להגיד, אני לא זוכרת, אז לא נורא. זהו, הפניות בשבילי זה באמת משפחות גם לפני גמילה. אני מאוד ממליצה לפני גמילה לדבר, לשאול. אני יכולה לתת המון כלים, הם יכולים להיכנס לקבוצה שלי בפייסבוק, ולקבל המון כלים להתחיל את הגמילה בצורה נכונה ורגועה, ואז לא בעצם שאני אדבר עם הורים שאחרי שכבר הורידו חיתול והחזירו חיתול, והורידו חיתול והחזירו חיתול. אז אני כאן, אתי כהן, מנחת הורים לגיל הרך, מנחה בהקשבה והבנה. תודה.